חברות וחברים, זוכרים את האופנוע ים שמגיע אלינו? נדב, מה עושים? תקשיב, גדי, אופנוע ים, כמה שוקלים מגניב ומהיר, דינו כדין, סירה מהירה, סירת מנוע לכל דבר. אנחנו מפרסית, הוא סירה מהירה, הוא במולנו, לנו יש זכות דימה. לכן אנחנו שומרים קורס ומהירות, והוא מפנה כדי שנוכל להמשיך להפליג בשקט. ואם הוא לא יפנה? אם הוא לא יפנה, אז זה לא היום שלנו. וואלה גדי, רק סיגה חסר לך להשלמת הפוזיציה. אני מתאים לי יותר מקטרת. מקטרת? תכף תרצה גם טרת. הכל הולך. תקשיב, גדי, מה קורה בפרצית הזו? מה העניין? הנה, אני נותן גז, סירה חזקה, אני עובר אותו, הוא לא ירגיש. הוא לא מרגיש, אבל אני ארגיש, גדי, ככה מפנים דרך. יש לך בעיה עם זה? בוודאי, ככה מפנים דרך. אוי, אפשר ליהנות איתך, חברות וחברים. יש לנו פה מפרסית, אנחנו, יש לנו מנוע חזק, אני עובר אותו בשנייה. אם יש לכם רעיון מה צריך לעשות, כנסו עכשיו לאתר. יש כאן פרס, אנחנו מחכים לכם.